ברוכים הבאים לסקירה הזריזה של נגן הניטק A210. כפי שאתם רואים, חיקוי של אייפוד ננו דור שני מבחינת המעטפת החיצונית. איכות הבנייה סבירה. הנגן בעל מסך 2 אינץ', מנגן מוזיקה, סרטים, תמונות, קבצי טקסט, כמובן שרדיו FM מובנה, הקלטה, סייר קבצים, הגדרות. הפונקציה הכי מעניינת בנגן עצמו היא בעצם משדר ה-FM המובנה. כאשר הדלקתי את הרדיו, קבעתי תחנה מסוימת, לחיצה על כפתור ה-FM Out, יפתח דפדפן של תחנות, שאני יכול בעצם להגדיר את כל טווח הרדיו, מ-88 FM עד 107.6. החיסרון העיקרי ביציאת ה-FM Out, היא שחייבים לחבר בעצם את האוזניות שמתפקדות כאנטנה של משדר הרדיו. האיכות טובה מאוד אל מול משדרי FM למשל של בלקין, האיכות הרבה יותר טובה. כמובן שאין פה צורך בכבלים למיני נוספים, רק באוזניות ובנגן עצמו. פתרון נוסף שאפשר לעשות הוא בעצם לחתוך זוג אוזניות, לשים קשית קטנה, כפי שתראו כאן כרגע, ויש לכם משדר לאוטו. מקווה שנהנתם מסקירת הווידאו הראשונה של אתר מיי אודיו. נשתמע בקרוב.